יאללה קוסום או שיעור נהיגה, יאללה. מה אתה מעוצץ כבר? נו בסדר המכונית, מה כבר יקרה? שיעור ראשון נוסעים, שיעור שני נוסעים, 5,000 שיעורים מעכשיו נוסעים, זה כל מה שיהיה. נו סטופ! מה אתה מציית לרמזור? אתה תיתן לרמזור להיות הבוס שלך? עוצר לי לצבע. יאללה נו אדום סטופ! יאללה הפועל! יאללה! זה הרגע! עוד פעם אחת פותח לי את הפה, אני פותח לי אמא שלך את הכוס. מה הוא נוסע? הוא לא יודע שהכביש של אבא שלי. אתה רואה כתוב אין כניסה? זה אירוני. זה אומר יש כניסה. אתה יודע איפה עוד יש כניסה? בכוס של האמא שלך שיש כניסה. בוא, תראה, בוא אני למד לך שיעור ראשון בנהיגה. זה קודם כל, אתה נוסע הכי מהר שאתה יכול. אתה רואה מכונית, אתה נוסע, דופק את הבאים, מה, אמא, מה אתה עוצר? מה יש מכונית מולי, מה אני עושה? אני אעשה. זה כבר! צור! לא! איך מדליקים פה את האורות? למה? איבדת משהו נסיכה? פתח את האורות, בוא נפתח את אמא שלך, בסדר? הומו. מהר יותר! אחורה! קדימה! למעלה! תגיד לי מה אתה ביונסה! עכשיו עושים מה שנקרא תרפיה בזמן נהיגה. עוצמים עיניים, נושמים, תוגרים הכל, נוסעים 180 קמ"ש רוורס. למה אתה מסתכל עליי כשאני מדבר? למה אתה מסתכל עליי כשאני מדבר? איך אני איתך? מה זה? זה עושה לך על זה טוב? זה! תבלום! הומו! הומו! תאומו! קוסומו! הופה, שוטר! זיין, זיין! תעשה לו זיין! תעשה לו זיין! תעשה לו זיין! יבן זונה קוסומו! ברח מהשוטר, אייסאפ! אדוני השוטר, עושים טעויות, הילד רק עכשיו, הוא מפגר, הוא לא ידע שלא צריך לעשות זיין לשוטר. לא ידע! מה לעשות? מה, הם למדים את זה אתה יכול לתת לי למדוד את הכובע? תן את הכובע! תן את הכובע, יא בן זונה! ביג דיל, אז קיבלת עכשיו דוח 500 שקל איך, חניות? קודם תלמד לנסוע! בלי להיות הומו! אז אתה תעצור את האוטו, מזדייק! זה מים! זה מים! הומו! היי, בי, סי, די, אף! סטוד הפעם, סטן! איזה פקקים! כל המדינה פקק אחד גדול! סעמק! איזה שיר! קוסומו, תגביר! אז בבית הספר! על הקיר תמונה! ורגע! חורש והפועל זונה! תגיד, מה אתה מעוטט כמו פן זונה מטומטם? כל דבר קטן שאתה עושה! כל אני צריך לדעת לאן אתה פונה? בוא תספר לכולם שאמא שלך זונה while you're at it! אמא שלו זונה! נו! נו! סאב! תגיד, תיאוריה עשית כבר? לא. בזבוז זמן! אל תעשה! בוא אני אעשה לך תיאוריה בזה הרגע. יש לך חץ? כן? מה זה אומר? אומר, תעוף עם האוטו כלפי מעלה. רמזור! מה זה? זה אלכם של רמז ורמזור! מה זה? מה שאתה נוסע עליו, איך קוראים לו? כביש. וואלה, לא ידעתי, גוס הומו. אתה רואה את העץ? כן. אל תכנס בעץ! הנה, רואה? כל מה שלמד לך זהב! איך מסיימים? איך מסיימים מה? לזיין את אמא שלך? לא יודע, לעולם לא אסיים! בוא תלמד אותי תיאוריה, יאללה, מה אתה יודע? יש תמרורי אזהרה, ויש תמרורים של מהירות. כן? מה הסימן הזה אומר? אם אתה רואה תמרור, הוא עושה לך ככה, מה זה? למה קוראים לרחוב הזה אלוף שדה? אני אגיד לך למה, זו שאלה טובה. אמא שלך מצצה לי אתמול. זו התשובה! יואו, כמה זמן אתה מחכה עד שאתה משתלב! איך יודעים לאיזה צד של הצומת לפנות? לא הבנתי כלום מה שאלת. אכפת לך אם אני ישן? אכפת לך אם אני אעשה הירואין? אכפת לך אם אני אעשה קריסטל מת? אני נמצא בצומת. כן. אני צריך לפנות מצד ימין? כן. בצד שמאל? כן. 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 נחש מי זה? נחש מי זה? נחש מי זה? נחש מי זה? תעשה טונה, אני אוהב לחיות על הקצה. ספור לו! ספור לו! בסדר, אז ירקתי עליך, אדוני השוטר, אז ירקתי! קורה שיורקים מתוך טעות! מה אתה נכנס איתי פה לקטנות בקטנה, יא בן זונה כוס... הפועל זונה! מכבי זונה! כולה שונות! הומו! הומו! מי הומו? אני? לא! אתה! כמה אני מקבל על זה לשעה? 500 שקל! 500 שקל? 500 דולר! זה מלא! 5,000 דולר! מה? אני רוצה... 400 מיליון דולר! איפה אנחנו? אני אגיד לך איפה אנחנו! בכוס של אמא שלכם! סליחה! אם עכשיו זה נהיה מהיר, אני לא יודע לאן פונים, עוצמים עיניים! לאן פונים?